שלום לכל הדפקטים, משעמם לכם? רוצים להיות חקיינים בתוכנית הספיישל של בובה של לילה? כנסו למתחם בובה של חקיין באתר ערוץ הספורט, תעלו את החיקוי שלכם ואולי תוכלו להשתתף בתוכנית. יאללה, בוא נתחיל עם התוכנית המטומטמת הזאת. קוקו קוקו. ערב טוב וברוכים הבאים לעוד בובה של לילה. הערב נתכונן לדרבים הגדולים של תל אביב, גם בכדורסל וגם בכדורגל. יפנקו אותנו בביקור יוגב אוחיון ואיציק זוהר. נגיד שלום וברוכה הבאה לצביה בורנשטיין שמתרגם את התוכנית בשידורים החוזרים, אבל לפני שנתחיל נגיד ערב טוב למאיר איינשטיין. ערב טוב, ערב טוב. אם כך שנתחיל בנושא הראשון שלנו. רגע. לפני רק תרשה לנצל את הבמה ולהגיד שזאת בושה ששני הדרבים מתקיימים באותו יום. אכן בעיה, האוהדים לא יספיקו להגיע לשני המשחקים. לא, בגלל שלא יספיק לטנף על שניהם. מה להגיד? שצריך לקפל את סוזה לחול? או שארז יעשה בחיתול? טוב, אכן חיובי כתמיד. נגיד שלום גם לשלמה שב שלנו. שלם, ערב טוב לך. ערב טוב, השחקן שדפק לי את השאסי בחסות מוסך בנצי הוא? לא, בלי החסויות האלה. מה? סתם הכנתי את הנבחרת פח בחסות טמבור? כן, מסתבר שכן. ונגיד גם ערב טוב לנוסבר. נוסבר, מה הכותרת שלך? ערב טוב. אם כן, הכותרת שלי לערב, בית"ר ירושלים שוב הפסידה לסכנין. האוהדים המתוסכלים אומרים, לא חגגנו מולם כבר שנתיים. מה היה לפני שנתיים? מבצע עופרת יצוקה. אוקיי. אנחנו נתחיל ישר בדרבי הכדורגל שיתקיים מחר. כדי לתת לנו ניתוח טקטי של הקבוצות נמצא איתנו פרשן ערוץ הספורט בוני גינזבורג. ערב טוב בוני. ערב טוב. אוקיי, בוני, מה מצפה לנו מחר? שוקו, שנייה, אני מבקש, בתור אדם תרבותי, חשוב לי לשמור על הסדר, כמו רסקים ביציאה. קודם תשאל את שוימה, אחר כך את ברקו, עלה לי נדחף, ורק אז אומר לי. מה הוא אומר לך? בוני, נגמר הזמן לאייטם הבא, קדימה לאייטם הבא. בן ציון, תפסיק להתבכיין, אתה לא תתנסה על אנשים ביציאה רק בגלל שאתה יודע את כל האלף ב'. אתה בן אדם אלים. שוקו, אם השיער קומר הזה מתחיל לצעוק, אז אני לא במשחק. תודה רבה, אני קם. אני קם, אני עולה, אני לא במשחק. לא מתאים לי, הוא כל הזמן צועק, זה לא תרבות. אתה רוצה לצעוק? אני קם. אני בא, אני קם, אני הולך. אני תכף, פתח את הדלת, שנייה, סגור. אני בא, אני קם. בוני, אני מבקש, אנחנו באמצע דיון. זה לא הסגנון שלי, לא היה לי בערוץ אחד. בערוץ אחד הייתי one man show, אז אני קם. בוני, למה אתה קם? אני מבקש אותך, אנחנו באמצע דיון, למה אתה קם? תראה איזה ספדר יפה יש לי. איזה ספדר יפה. אגב, מסתכל, חייב להראות לך. כן? תחתונים. רף מרתן. בוני, מספיק. כולם יודעים שהיית שוער, רק הכפפות שמרו לך על אור בידיים. על זה אני מדבר, זה הבעיה בערוץ. לא מפרגנים, לא עובדים ביחד. כששידרתי בערוץ אחד, שם אנשים עזרו אחד לשני. אוי באמת, בן ציון, איזה עזרה. לפני מהדורה, דקה לפני שידור, שרי רז עושה החייאה לדוד ויצטור. תראה לי בובי, מקופמן באמת, למלך. בוני, עזוב את הוויכוחים עם מאיר, באמת, בוא נדבר על כדורגל. מחר מסתיימת הליגה הסדירה. מתחיל הפלייאוף, סיכום שלך בבקשה. עכשיו תראה, בוא נסתכל חבר'ה, בואו נראה פה. בוא נודה על האמת, הליגה פח. אני באופן אישי מחכה שתתחיל עונת המלפפונים. הלו, שיא המתח, בשביל מה אתה צריך מלפפונים? לשים על העיניים, מחזק פה אבוקדו קצת, הסוף לקיבוטים, על הפנים טליה סלט, קרדיגן פולגת, גרבי, רלף לורן, חצי. בן ציון, די לקשקש. סליחה, אם זאת הרמה, אם זה הניסוח, אז אני לא במשחק, אני קם. סליחה, באמת, סליחה, לא רוצה להיות כאן. סליחה, אל תרים את היד. סליחה, תעצור אותי, אני קם. בוני, למה אתה קם עכשיו? להוריד את הקרדיגן, לעבור למשהו ספורטיבי.
אוקיי, בוני, אוקיי, בוני, אפשר להמשיך לקטע הבא, בכל זאת דרבי? אפשר לראות שסוזה הוא טקטיקן, שים לב מה הוא אומר פה, הוא אומר לשחקנים הכי טובים, הכי חמים, הכי יעילים ומוריד אותם לספסל. כשתחליט לדבר דברי טעם, אז נקרא לך. לא, סליחה, אתה איש אלים, ואתה צעקן, ואתה נראה כמו הזקנה מהוועד, ואם זה הסגנון, אז לא מתאים לי להיות פה. תאמין לי, יש לי הרבה מקומות שרוצים אותי. אני קם, ואני הולך, ואני לא אהיה כאן. באמת, לאן אתה הולך? או צ'רלטון, או לכוון מטוסים בנתב"ג. בוני, באמת, בגלל המריבות שלכם, לא נשאר לנו זמן לדבר על הדרבי. די, מספיק. רגע, שנייה, תן... בשביל זה אני פה. יורם, האחד והיחיד. איפה אתה נמצא, יורם? אני כאן בבלומפילד, מתכונן למחצית השנייה של הדרבי. יורם, המשחק מחר. אכן הרגיש לי מוזר שפריצה כל החצי מכסח את הדשא. יורם, תודה לך, תודה. ככה זה שאתה בג'טלק ממנצ'סטר, כשבחימום שידרתי גלבוע גליל, וכל זה כשהורסקי במזוודה. טוב, תודה לך, אנחנו מודים לך בשלב הזה, תודה. תודה, יורם. אם כך, מחזיר את השידור אליך, כרמלו מישיש, ולדליה דורנר שלצידך. טוב, יורם, תודה לך, הללויה. תודה, יורם, ונעבור אליך נוסבאום לכותרות שלך מהשבוע. כן, השבוע. רק השבוע, בידיעות אחרונות. דובל שפיר חוזר לתופת בחווה הסינית. בקושמרו, אירון חושפני, מקלף את הקליפות ומגלה שם את טוואטחה. טוב, יורם. הללויה. נוסבאום, אנחנו באמת עכשיו... אני אצבע את השלם. אנחנו נעבור אליך למבזק קצר, בבקשה. תודה רבה, שוקו. הנה כמה ידיעות שהגיעו עד כאן. בעקבות ההפסד להפועל רעננה, שחקני הפועל באר שבע הביעו אכזבה דווקא ממזג האוויר ואמרו, חבל שהחורף חזר השבוע בדיוק כשאנחנו כבר יכולים ללכת לים. מחר יערך הדרבי התל אביבי. מכבי תיאלץ להסתדר בלי יצחקי וגרסיה, הפועל תיאלץ להסתדר בלי יכולת וכישרון. בצעד מפתיע, עומר גולן פרש מכדורגל באמצע העונה. זאת אחרי שמכבי פתח תקווה פרשה מכדורגל בתחילת העונה. ובאותו נושא, כדי לכבד את גולן, החליטה מכבי פתח תקווה כי במשחק הפרידה ממנו תאפשר לו לשחק בקבוצה אחרת. אחרי שבשבוע שעבר התרנגול חדר לדשא בבלומפילד, השבוע חדר ינשוף ליציע העיתונות. מוזר. ואחרי חיפושים ארוכים הוחלט השבוע על היושב ראש הבא של ההתאחדות לכדורגל. מדובר במועמד ותיק, מנוסה עם כל הכישורים כדי להמשיך את דרכו של אבי לוזון. ואנחנו ממשיכים בנושא הבא. ליגת הכדורסל הסדירה הסתיימה, והשבוע החל שלב הבתים. במרכזו הדרבי התל אביבי הגדול שהתקיים גם הוא מחר. אני רוצה להזמין את אחד הכוכבים הגדולים של מכבי תל אביב, ואחד היחידים בקבוצה שמבין עברית, ומה שאני אומר, יוגב אוחיון! יוגב, כבוד גדול שבאת אלינו, יש אהבה מהקהל. איך העין? הכל בסדר, תודה. הכל טוב? כן. תגיד לי, לפני שנגיע לדרבי קצת על המשחק ביום חמישי, הפעם לא הייתם צריכים נס. נכון, אני חושב שהגענו מוכנים מההתחלה ושלטנו במשחק לכל אורכו. תגיד לי, אתם הולכים לתת בראש מחר בדרבי, או שזה עוד פעם כזה יהיה ג'עג'ע? המטרה היא לנצח את המשחק, כן. לנצח את המשחק. תגיד לי, יוגב, אתה הבנתי בקיץ מתחתן, חבר'ה כפיים. אתה הזמנת די-ג'יי ואלכוהול, או שאתה בונה על זה ששימון יעשה לך שמח? אני סומך על שימון, כבר בחתונות הקודמות ראיתי אותו שהוא... כן? אתה יודע מה, תן לי עכשיו לשאול אותך שאלה ככה ברצינות. איך אתה רואה את עצמך מגיע ל-NBA? קבל רמז, כרטיסים חינם מעומרי כספי. מספיק עם השאלות האלה, תן לו ביס, תאכל לו את הראש. אתה מוכן להירגע? בשביל לאכול את הראש יש רק אחד, אריה מליניאק! ערב טוב
מליניאק יוגב שחקן ענק ובצדק. פרשן הכדורסל שלנו, של הערוץ, וקואוצ'ר, אתה עוקב אחרי יוגב הרבה זמן. בהחלט, ואני רואה את יוגב מגיע למילאנו בקיץ. לפיינל פור? טיול בר מצווה עם ששטוס. אריה, כאיש מקצוע, יש כאלה שאומרים שהפציעות של מכבי נותנות סיכוי להפועל. אתה מסכים עם זה? הכל בראש! אוקיי. שחקן חייב לחשוב חיובי. דוגמה יוגב, אל תגיד מה זה המשקפי הארי פוטר שדחפו לי. אז מה הוא יגיד? תגיד תודה, הרי תיכנס חצי עיוור למלתחות עם טיוס בסופו, לך תדע מאיפה תבוא הסתירה. אריה, הנקודה הוברה. אל תגיד, אני מגיע פצוע לדרבי, תגיד, לפחות לא משדרים ב-HD, יקלטו שאני מצייר זיפים עם טוש. אל תגיד, אין לנו סיכוי לעלות לפיינל פור במאי, תגיד, לפחות אני אלך עם החברות להופעה של ג'סטין. מליניאק, אולי משהו לבלט, מה הוא צריך לעשות? גם הוא צריך לחשוב חיובי. טוב. דיוויד, אל תגיד, לסופו יש אוויר ל10 דקות, תגיד, יש 30 דקות שהרבה לא קורא לו טוואטחה. תגיד לי! הלו, תגיד לי! זה קואוצ'ינג שלך? אתה אל תזלזל בקואוצ'ינג שלי, כי אני עוד בסטרשנוב המצאתי את שיטת התן ולב. שזה אומר? תן 400 שקל ולך לסיטי מוח אחרי ההרצאה. מילה שלך על המינוי של ארז לנבחרת. מה ארז צריך לעשות? ארז צריך להשתמש בשיטה שפיתחתי, תטביע, תתניע. שזה אומר? תטביע ותתניע את הקולנועית של קוז'יקרו שיחזור להגנה. תגיד לי, הלו, מה זה השטויות האלה שנהיו היום? בא לי בקואוצ'ינג, הרצאות. הבעיה היום ששחקנים, ובצדק, לא חיים אורח חיים ספורטיבי. מעשנים. בתקופה שלי לא היו דברים כאלה. הייתה משמעת. לא קשור. נראה אותך מדליק סיגריה על עד הכתפיים של NFL. מליניאק, לסיכום, יש להפועל סיכוי להפתיע מחר? אל תדאג, הפועל לא יפתיעו את מכבי אלקטרה תל אביב. שמעון מזרחי, באמת כבוד שבאת, אבל מה אתה עושה פה? מה הוא עושה פה? תתבייש. יושב ועושה דחקות, שמחר יש לך תפקיד חשוב מאוד. הוא יעלה בחמישייה? לא, סוף צריך מקל לאוזניים. סימון, זה לא סוד שיש לא מעט חילוקי דעות בהנהלה של מכבי. נכנס דור צעיר לעסק, איך אתה מסתדר עם זה? זה שטויות. בהנהלת מכבי אלקטרה תל אביב, כל אחד תורם את חלקו. הצעירים אחראים על החוזים, צוות מקצועי, סקאוטינג. ואתה? מזמין מהג'ירף. ולא הכחיש, ישנם חילוקי דעות, לא תמיד נשאר מהאפגנית החריפה. שמעון, מחר הדרבי הגדול, איך אתה מתכונן? אני כרגיל הילבתי את השחקנים, אמרתי, if it's 10, make it 20, if it's 20, make it 30. נו, ואיך זה השפיע עליהם? דוויין סמית עדיין בקומה. באופן אישי מוכן לשירים נגדך, בכל זאת הדרבי, הנאצות, הקריאות לפרוש. סתום את הפרק, אני מכיר את כל הנאצות האלה, זה לא נאה ולא מכובד. וביקשתי מפדרמן ורקנטי שיפסיקו את זה. תגיד, מה? לא ייתכן. מה עם דוד בלאט? הוא ממשיך או שאתם מקפלים אותו? תראה, קציצה. לגבי דיוויד אלקטרה בלאט, כשנגיע לגשר, כולנו בהנהלה, נעמוד מאחוריו. אתם תתמכו בו? אנחנו ניתן לו דחלה קטנה ושיפול דוך לרדודים, בתנאי שזה יעמוד. אוקיי, שמעון, אז מי יאמן במכבי בעונה הבאה? אני יכול לעדכן אותך, ואל תתפוס אותי במילה, אוקיי. שבימים האחרונים הרמתי טלפון לאוברדוביץ', למסינה. ומה קרה? דני פדרמן החרים לי את הטוקמן. תגיד, ומה לגבי ההתנגדות שלך לאדלשטיין? בוא תגיד, אדלשטיין הוא נודניק, הוא לחוץ, ואם בא לך לפרגן לי, אז תקלל גם. אני דווקא חושב שארז אדלשטיין מבין כדורסל, נושם כדורסל, ואם הוא שוהה מעל דקה בשמש, הוא גם נראה כמו כדורסל.
שמעון, תשקול מילים שאתה מדבר על מאמן נבחרת ישראל בכדורסל, באמת, חבר'ה. ואתם מלרלרים את זה ללרת מיודס, חברים. קצת כבוד לארז אדלשטיין, גם ככה גמרתם אותי עם המינוי. טוב, ארז אדלשטיין, בוא תירגע. למה אתה מתפרץ אלינו כי לשידור? אתם בתקשורת מנסים לייצר פה כל מיני מריבות ותככים והתאמות, אז אני באתי להגיד, אין לי שום בעיה עם מכבי תל אביב. אני אפילו הבאתי ליוגב אוחיון פה משלוח מנות, בגלל שהוא פצוע למשחק מחר. אבל הוא כבר החלים מהפציעה בעין. אבל עכשיו יש לו זעזוע מוח. טוב, ארז, באמת, ארז. סליחה, הבאתי לכולכם משלוח מנות, שיהיה בהצלחה נבחרת, חג שמח לכל בית ישראל. ארז, באמת, בלי אלימות. אתה מאמן נבחרת ישראל, באמת. וששמעון יאכל את הכובע, אני המאמן, למרות שאני הפועל, והלב שלי אדום, והדם שלי אדום, והשיער שלי אדום. ואם אני אציין לך חוזר? אז יש לי שן זהב. ארז, מספיק. הרי שמעון הולך לקפל את פלט. למה שלא תציע את עצמך? מאיר, שתוק, לא, מאיר, אל תצעק, אני צעק יותר חזק. שתוק, לא רוצה לשמוע מילה. כולכם פה לשתוק. אני לא יאמן מכבי. הרי יש שם כדור שלג שהתחיל ממזמן, ומאז הוא רק הולך וגדל וגדל וגדל. אתה מתכוון לבלגן בהנהלה? אני מתכוון לגיא גודס. תשמע, זה כדור שאין בסוף. לא, ארז, בוא רגע נעזוב את הדרבי. קודם כל, מגיעות לך ברכות על המינוי למאמן הלאומי. בצדק. אבל... ועדיין, ארז, פיני סירב, דויד סירב, צביקה ויתר, מתי הבנת שהמינוי שלך סופי? אני הבנתי שהמינוי שלי סופי כשדוני הכלב אמר לו. ותגיד, מה עם פניני? אתה לוקח אותו? אז תן לי לומר לך שפניני ייסע איתנו לאליפות באוקראינה, אנחנו נחפש לו שם כלה, ושיפסיק למשש את הסחורה של החבר'ה. ארז, מה עם השמועות שהנבחרת תקבל כרטיס לאליפות העולם בקיץ ואולי נשחק נגד הדרימטים? זה באמת הולך לקרות? אין שום סיכוי שזה יקרה, אבל אני אתחיל לשלשל מעכשיו. אני לא רוצה לשלשל, אבל בינתיים אני שואל לבדוק. באמת, שמעון, בוא תעשה כבוד. שמעון, באמת, שמעון, תראה, מה לגבי האליפות בקיץ? יש סיכוי שאנחנו עולים ומשחקים נגד הדרימטים. אין שום סיכוי שזה יקרה, אבל אני אתחיל לשלשל מעכשיו. תשמע, מי ישמור על עברון? דגן יבזורי? אני עדיין לא סגור אם הוא שחקן או קציצה טבעונית. לסיכום, ארז, לסיכום, מה יהיה מחר? תקשיב טוב, אנחנו יכולים לנצח את הדרבי הזה, למרות שאני תכף מתחיל לתרץ את הדבוסה. טוב, ארז, תקדיקן כמוך, לא הכנת הפתעות? דווקא כן, אנחנו נטפטף סם חשק במים של יוגב. אנחנו נעלה את שולדברג עם פזור, ושיפרוץ מה שיפרוץ. זה כבר דיון מעניין. אני רוצה את המתח הזה, זה מה שאני רוצה. תודה לכם, תודה שמעון, אל תגיד לי תודה, שתוק גם אתה, שכולם פה ישתקו, תשמע את הקהל, אם הקהל הזה למצב ונבחרת עסקה יוגב, מה הולך להיות מחר בדרבי? האמת שאני חושב שאנחנו הולכים לנצח. יאללה, נהנית אצלנו? מאוד, מאוד. תודה ענקית ליוגב אוחיון! אנחנו עוברים אליך, בבקשה. כן, תודה שוקו, הנה עוד כמה כותרות שהגיעו עד כאן. מאמן הפועל תל אביב רן בן שמעון השאל מהקבוצה את הבלם ברנקו איליץ' בטענה כי הוא לא משקיע ולא אכפת לו מהקבוצה. בהמשך ביקש בן שמעון להשעות מאותן סיבות עוד מישהו בהפועל. ובמכבי תל אביב החליטו כי מהרן רדי יקבל תפקיד בקבוצה אחרי פרישתו. לעומת זאת עדיין לא הוחלט אם דור מיכה יקבל תפקיד בקבוצה לפני פרישתו. כמדי שנה בפורים שחקני מכבי תל אביב בכדורסל הגיעו לבקר מאושפזים בבתי החולים. במהלך הביקור השחקנים הצליחו לשמח במיוחד 2 פצועים קשה. שיהיו בריאים. ובאותו עניין, בעקבות פציעתו המתמשכת של הסנטר אלכס טיוס, החליטו במכבי לשלוח את השחקן לבדיקות מקיפות אצל עורך דין, מחשש שמדובר בכאבים בחוזה. מאמן הנבחרת אלי גוטמן התראיין השבוע בתוכנית יציע העיתונות, וחשף מי האנשים הקרובים אליו ביותר. יש לי חבר שהוא טייס קרב, ומספר לי על כל המבצעים שהם יוצאים. אמרתי לו, תגיד, איך? הוא אומר לי, כולנו, אגו אפס. אלי? מעניין אם החבר הטייס מספר שיש לו חבר חרטטן. אגב,
אגב, מקורבים לגוטמן סיפרו כי המאמן נמצא בקשרים עם עוד גורמים בצה"ל, ואפילו הביא משם את סגנון המשחק החביב עליו, בונקר. ואיך אפשר בלי אינסטגרם? השבוע במיוחד לפורים בדקנו למי התחפשו כוכבי הספורט. המאמן אברהם גרנט השקיע בפורים הזה. יוסי מזרחי התחפש לכוכב המצויר החביב עליו. גם הכדורגלן הוותיק גוסטבו בוקולי נשאר במצוירים. ואם כבר כוכב ותיק, שחקן ברצלונה קרלוס פויול הפתיע כשכיבד את החג היהודי עם תחפושת מקורית במיוחד. השקיע. ונסיים ביוגב אוחיון שהפתיע, ובמשחק מול ז'לגיריס בחר להתחפש לקלאסיקה ישראלית. יוגב, תסגור את התריס. עד כאן שוקו, בחזרה אליך. טוב, אנחנו ממשיכים. נזכיר לצופנו שצביה בורנשטיין מלווה את המשדר בגולד ובשידור החוזר. תודה צביה. וזה הזמן להזמין את מי שהשתתף בהרבה דרבים. הוא מתעלק על התוכנית שלנו בפעם המי יודע כמה. הוא גבר נאה, אנחנו אוהבים אותו, איציק זוהר! אוקיי. תודה. איציק, מה העניינים? ברוך השם, בסדר גמור. התגעגענו אליך פה. גם אני. חשבתי שנעבור את השנה הזאת, בלי שאני אהיה פה, לא יעבור טוב. אין חיה כזה. תגיד לי, אתה מתגעגע לימים שהיית עולה על מדים ומפציץ בדרבי? איזו שאלה. תן לי רגע אחד קטן שלך בדרבי. הדרבי בעונת האליפות הראשונה שלנו ב-91-92, שיצאתי החוצה לבדוק את הדשא, 20,000 צופים, הצעקה עד עכשיו באוזניים שלי. איזה כיף זה. תענוג. איציק, אתה ידוע כאחד שאוהב לבלות, זה לא סוד. אתה גם פרשן בכיר בליגת האלופות. בינינו, מה יותר דופק את הראש, וודקה או אבי מלר? מה, זה לא ברור? רגע, מה אתה בעצם טוען פה? שאיציק בליין? שהוא מטופח? שהוא ממתק של זלמן שושי? לא, מאיר, אני לא אמרתי דבר כזה. אז תגיד, איציק זוהר הוא דוגמן, גנדרן, ששורף 2,000 שקל על חוטיני פרנזי. טוב, אני נותן כבוד, זה שחקן שעשה את הבלתי יאומן. מה הוא כבר עשה? נולדה לו בת, למרות שהביצים שלו עדיין אצל ברקו ביד. חברים, איציק, יש לך איך להגיב על זה? לא, מה אני עוד יכול להגיד? חברים, זמננו קצר והדרבי קרוב. איציק, אנחנו הולכים להזמין פה איש ששידר עשרות משחקי דרבי, גם אותך. תעשו הרבה כבוד לשדר הבית שלנו, מוטי חביב! טוב, שלום לך מוטי, כמו שאתה יודע, זמננו קצר, תן לנו סקירה מהירה על הדרבים המובחרים שבחרת לנו. 44 משחקים, 244 שערים ו7 סוסי משטרה שקיפחו את חייהם אחרי שנגסו בבייגלה בחוץ. מנת חלקו של הדרבי התל אביבי, חברים וחברות. מוטי, בוא נתקדם, בבקשה. ניגש לדרבי של שנת 1994. מוטי. אם תשאל את האדם ברחוב על שנת 1994, הוא יאמר לך שזו שנה של הסכמי שלום, דייטים לוהטים בין ג'ורג' מהשב"כ לדיראני, בין שישות שבטפטפות מהסת השטר. אני אומר, 1994, שנה של כדורגל. אנחנו חברים וחברות מצטרפים בדקה 44 כאשר זוהר יצחק עומד צפונית מזרחית לשער במכנסוני דפוק אותי. זוהר בוער ושער! ונשאלת השאלה, זוהר יצחק, דוגמנית מסלול באדי בילדרית משומנת? לא. זוהר יצחק, רונלדו! הלו, מי אתה שתדבר על איציק? אתה שיחקת בנבחרת? שיחקת בקריסטל פלאס? אתה מגלח כמוהו על עיוור את השושנה? דרך אגב, גם אני לא שיחקתי בקריסטל פלאס. זאת אומרת, עם השושנה אין לך ויכוח. מוטי, בוא בבקשה נמשיך. לכן נעבור לבלומפילד 2002. 44,000 אוהדים, 200 שוטרים שמשלימים הכנסה בשביל המזונות, ומוכר אלטזאפר שעובר עם סוס רזה ומוכר טוסטר. זוהי מנת חלקו של הדרבי במחזור בית רש, אני קורא לו מחזור בר. חברים וחברות,
הדקה היא דקותיים לדקה 44, דקה 42 כאשר בלילי פנחס משתלט על כדור, מסיט את הגבות, משחרר אותי למדני ושער! שער! ונשאלת השאלה, מה תאמר לבתך אם היא תביא את בלילי לארוחה? אמור לה, אינני גזען, אבל תשכחי מהירושה. מוטי, אני מבקש, זה הספיק לנו, תודה רבה לך. לא לפני שנקפוץ לדרבי של השנה שעברה. אם תשאלו את האדם התל אביבי הממוצע כיצד הוא מבלה בעיר, חלק יעדיפו להנטז על מסעית עם מיני ונוצות, חלק יסניפו רעל החמרים מיושבן במועדון, והשאר ממתינים שסבתא תתקפל בשביל הדירה בדיזינגוף. תל אביב, עיר של כדורגל. חברים, אתם מצטרפים אלינו בדקה 44 כאשר האדריכל ייני שירן מוסר לגרסיה שמותח את השואה, בועט הפינה צפון דרום מזרח מערבית לשער! שער! שער! ונשאלת השאלה, ייני שירן סוחב את הקבוצה על הגב? כן, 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 אומר מוטי, גם את הקבוצה וגם את הילקוט לגנית סטרובר. מוטי, תודה, אבל זה הספיק לנו, תודה. די, מספיק, אני לא יכולה יותר. למה את פורצת את האולפן ולא ממשיכה לתרגם אותנו? למה? כי אני אישה דתייה. כמה אפשר עם הכללות האלה בערוץ הזה? איך מתרגמים מותח את השואה? נקנה אוכל לילדים עם הידיים האלה. תחזרי לעיגול שלך, אנחנו מדברים פה על כדורגל. אבל כמה אני יכולה לתרגם כדורגל? כל שבוע מסכמים מחזור, שער השבת, שער ביציאה. הלו, אתם רוצים שאני אסכם מחזור? הנה. מה זה? חור של תחת. טוב, צביה, אנחנו מבינים שאת נסערת, אבל בכל זאת, בואי תנסי להירגע, אוקיי? לא רוצה. לא, צביה. רוצים לשלוח אותי למונדיאל לתרגם את דני נוימן. סליחה? הם חרשים, הם סבלו כבר מספיק. צביה, תבקשי לעבור אליי ואל רוני, שם תוכלי לנמנם בעיגול שלך, ומדי פעם לנופף עם נונצ'קו. אני אישה דתייה. לא מספיק כל הצרחות שלכם. התחלתם לשדר פה גם פורנו רך. על מה את מדברת? על המתח המיני בין עמיחי ויונתן. תתנשקו כבר ונגמור עם זה. שישימו לי את השיר שלי עכשיו. עכשיו שישימו את השיר שלי. שימו לה את השיר שלה. שימו לי את השיר. צביה, את מגזימה, יש בערוץ גם אנשים תרבותיים, רגועים, ואם את שואלת אותי, צריך לשרוף אותם. מי רגוע, נדב יעקבי? פעם אחרונה שתרגמתי אותו מסי הבקיע, פרקתי כתף. תודה. לא, בורשטיין, תרגיעי. איך אני ארגע אם אתם שולחים אותי לשידור NBA ב-4 בבוקר? מה הבעיה? אני יושבת לבד, סימי ריגר נותן בגרפצים, והיחידים שצופים זה אנשים שקיבלו דום לב ומחכים שמד"א יגיב. אז מה את בעצם אומרת פה? שאין אף תוכנית אחת שאת נהנית לתרגם? כלום. אפילו חמישיות. אני לא מסוגלת לראות, המתח גומר אותי. חמישיות? איזה מתח? אם קרופמן יפהק ויבלע את מאיה רונן. אולי מספיק עם זה? אין מספיק, אני לא יכולה. צביה, אני מבקש... אני לא יכולה. אני מבקש, מספיק אני לא יכולה. או שמישהו עוד רוצה לצעוק פה, מספיק עם זה. אני! גול! דרוגבה! וואו. למה אתה פורץ אלינו לשידור, מלר? כדי להזכיר לצביה שלא כולם מקללים ומגדפים בערוץ הזה. אתה הכי גרוע, אתה תישאר בבית. אני? כן. כשאתה משדר מתקשרים אליי חרשים שמבקשים שננמיך. שישאר בבית? אשאיר באמבטיה? עד שתפרוץ משטרה כי השכנים חששו שמדובר ברצח? טוב, מלר, אם כבר פרצת אלינו, אתה כידען גדול, קח אותנו לרגע שחקוק אצלך מדרבי כלשהו. מלר. אקח גם אקח. לדרבי של מנצ'סטר, כאשר השדים האדומים ממנצ'סטר מול החלזונים של הסיטי. הדקה 20 ויש פה הרחקה. איזו הרחקה? של נשים בהיריון מהמצע, לפני שאני צועק מלר, אין לנו זמן לצעקות האלה, סליחה, אנחנו נאלץ להיפרד. אז נעבור מיד לדקה 140, כאשר בחדר ההלבשה רוני מסבן את סבא קשיש הגיגס. נזהר לו להתקרב לצ'יצ'ריטו שלו ודרוגבה! תורידו אותו.
איציק, באת אלינו לקטנה הפעם, אבל אוהבים אותך. תודה ענקית לאיציק זוהר! ותודה גם לכם בבית. רגע, אבל אני עדיין לא סיימתי את מה שיש לי להגיד. במיוחד לך, מוטי. צביה חושבת שאם היא תבוא לפה עם כובע וטלטלי גיטה, אני אשכח מליאורה. לא, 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 אומר מוטי. ליאורה, אני מגיע לנגוס אותך באוזן, אמר. תודה מוטי, ושוב תודה ענקית לאיציק זוהר וליוגב אוחיון, ולכם צופים יקרים, כולכם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק והאינסטגרם של בובה של לילה, שיהיה לכולנו בובה של